נתחיל שוב מהמוקד הר הבית צפון ממנו רואים את המגדל את הכיפה של החורבה החדשה שהוקמה חומות העיר העתיקה החומה הדרומית המזרחית סליחה הצפונית מוזיאון רוקפלר הבניינים הרבה קומות מלון קינג דויד ובהמשך הלאה העיר החדשה עם כל הבניינים רבי הקומות ואנחנו מסיימים בגשר המטרים כאשר בימים אלה הרכבת העילית מנסה נראה טיפה להר הצופים הנה התצפית שם מלאה ילדים היום צופים על הר הבית מהר הצופים ולא מהר הזיתים כמו שהיה מקובל פעם נעשה סיבוב נוסף לשכונות ערביות למטה מרחוק רואים את הר הזיתים מאוד מאוד מרחוק על הגבעה של אבו תור אפשר להבחין מרחוק בדגל כחול לבן זה אחד הבתים שנרכשו על ידי היהודים